אנחנו עכשיו מתקרבים לכיוון הכניסה, לי היה חזית, כניסה סופר, מסע חביב, בצד שמאל קופה, צריך גם את האלכוהול, את הפיית המקרר. אנחנו מתקדמים ישר, אנחנו נעשה את כל ישר עד הסוף, ואז נעבור שורה שורה. זה המעדניה, וכאן יש כניסה למשרד. איך שברוך בא הוא יעשה את זה. מאחורי המעדניה יש מטבחון ומעבר למחסן. כך זה נראה מהצד האפס. נמשיך לטור מצד שמאל שלי, טור מספר 1, טור מספר 2, נחזור חזרה. מצד ימין יש עוד שני טורים, טור מספר 1, שימורים וניקיון חד פעמי ואחריו צפייה, טור מספר 2, מקרר חלבי, הגענו למאחורי הקופה, עוד מקררים, גריל, והנה הקופה מהצד השני, יחד עם הכניסה, עמדת לוטו, והגענו לחזרה, שוב פעם מבט לקופה הראשית, קופה משנית, ולפסילה. שוב פעם נכנסנו, בצד שמאל הקופה, שני טורים מאחריה, מעדניה בסוף, שני טורים מצד ימין, וכספון.